אנחנו עוברים ישירות להסתייגות 56, לפני פרק א', יבוא, תקציב זה ייכנס לתוקף יחד עם התחייבות חתומה של קבינט המלחמה על החזרת כל החטופים והחטופות. והחזרנו לאותו נושא חשוב, שהוא הנושא הכי חשוב במדינה, כי הוא הנושא הערכי הכי מהותי. מדינת ישראל היא מדינה שהוקמה על העיקרון של ערבות הדדית, על העיקרון שכל ישראל ערבים זה לזה. אנחנו אוטוטו שנה למלחמה, ו-101 חטופים נמצאים בשבי החמאס, ופה עולם כמנהגו נוהג. זה כאילו לא מעניין, זה כאילו זה רעשי רקע שצריך להביע איזושהי אמפתיה כדי לסמן וי, אבל את המעס ואת המהות לא לעשות גם מול המציאות הכי ברורה. ואיזה מדינה נהיה אם הם שם, אני רוצה לשאול. איזו מדינה אנחנו נהיה אם הם נשארים שם? ולמה אנחנו הופכים להיות? מי בעד? מי נגד? רוויזיה. הסתייגות לא התקבלה.